שלום לכם, אנחנו נעבור עכשיו הדרכה קצרה על זום. בזמן שהאתר נטען, רק נראה שקודמים פה זום, וזה אחד האתרים הראשונים שעולה. זום US, אתם רואים? זום זה בעצם כלי לשיעורים סינכרונים או לפגישות סינכרוניות, זה מראה וידאו, ויש אפשרות לקיים בו שיחות של עד 100 משתתפים. במקרה שלנו זה טוב גם לשיעורים עד 100 משתתפים. אנחנו כבר נראה איך מפעילים את הכלי. אז נכנסנו לאתר של זום, תשימו לב שאפשר zoom.us או zoom.com. אני עושה sign in. אני מזכיר לכם שאני כרגע המרצה, אז זה מה שאני רוצה לבדוק. sign in with Google. הכי נוח, ו... עולים לי המיילים, עולה לי החלון של גוגל, אני עושה רותם, והסיסמה שלי, ואני נכנס. עולה לי הדף הראשי, בדף הראשי אני יכול לראות את ההגדרות שיש לי פה, ואם יש הקלטות שאני מעלה למחשב, אני לא מעלה כרגע, בעיקר לא בגרסה חינמית. אני יכול לראות פה שיש אפשרות לעשות schedule new meeting, לקבוע פגישה עתידית, לראות את הפגישות הקרובות, לראות פגישות שהיו, ויש אם היו חדרי שיחות פרטיים. לפני שאנחנו נתחיל לעשות שיחה, אני רוצה להראות לכם את הסטים. אני רוצה להראות לכם פה כמה דברים. אחד, אם אתם רוצים שהווידאו שלכם בהתחלה תמיד יפעל, אותו דבר עם משתתפים. סוגי האודיו, אם אתם רוצים שיהיה גם מחשב גם טלפון, משתתף נגיד יכול להתקשר למספר טלפון שרשום בהזמנה לשיחה, אם אין לו מיקרופון או רמקול במחשב, וכך הוא יכול לשמוע מה קורה. אפשרות להצטרף לפני המארח. ועוד כל מיני אופציות סיסמה, אם אתם רוצים שתמיד תדרש סיסמה בהתחלה או שזה יהיה הדיפולט, אצלי זה לא, העדפתי שזה לא יהיה. תראו את זה גם בהמשך. משהו שאני כן רוצה להראות לכם שהוא חשוב, ואת זה יכול להיות שאתם תצטרכו גם לעשות, זה ב-Advance Breakout Room זה לא אוטומטית אצלכם, זה בעצם מאפשר לחלק את הקבוצה, לפצל אותה, כלומר אם יש לי 10 משתתפים, אני יכול לחלק אותם לשניים או שלושה חדרים, הם יכולים לבחור או אני יכול לבחור עבורם. זה משהו שמאוד יכול להיות שאנחנו עושים שיעורים סינכרונים שהם ארוכים יותר. איך יוצרים שיעור? Host meeting, אם אנחנו רוצים בלי וידאו, עם וידאו או רק שיתוף מסך, אז אנחנו רוצים עם וידאו. עולה לנו המסך, בפעם הראשונה תצטרכו להוריד יישום למחשב, אם לא אז פה זה יגיד לכם שאתם יכולים גם להתחבר בצורה וובית, כרגע אצלי זה לא מאפשר כיוון שכבר הורדתי את האפליקציה. לחצתי ועולה לי החלון. עכשיו, שימו לב שיש לנו פה את המסך של המצלמה, זה. פה יש לנו למטה את התפריט של השטק. ברגע שאתם רואים פה את האור, את הירוק, את הסימן, זה אומר שזה שאני מדבר. יש לכם פה את העצירת וידאו, אתם רואים בשניהם שיש לי את החצים האלו. זה מאפשר לי לראות מאיפה זה מתחבר. פה זה, אתם יכולים לעשות טסט ספיקר ומייקרופון, לבדוק אם יש לכם בעיה לראות שזה באמת עובד. או באודיו סטינג, אם אתם רוצים לראות אם יש בעיה כלשהי. פה אתם יכולים אותו דבר לראות וידאו סטינג. ואם אתם רוצים, יש לכם פה גם וירטואל בקראונד. אם אתם רוצים שיהיה רקע אחר לתמונה, עוד מעט נראה מתי זה טוב. פה יש לי את הלחצן של הזמנת משתתפים. פה אני יכול לעשות את העתק קישור.
אם אני רוצה לשלוח קישור, ואני אראה לכם איך זה נראה, נפתח את הוורד, ואתם תוכלו לראות את הקישור איך הוא נראה. תשימו לב בינתיים שפה זה מספר שיחה, כלומר אני יכול גם לתת למשתתפים את מספר השיחה הזה, והם יוכלו להיכנס. יש לי פה את הקישור הזה שאנשים יכולים להיכנס, ואם אני לוחץ על invite וcopy invitation, אני אקבל את כל ההזמנה הזאת. בהנחה שהייתי עושה שתהיה סיסמה, פה הייתה מופיעה לי הסיסמה, ואם לא, אז פה הייתה מופיעה לי, ויחד עם הקישור או המספר הזה הייתי צריך לתת את הסיסמה. אפשרות נוספת זה לנהל משתתפים. אתם רואים שיש לי פה חלון, פה ספציפית אני לא רואה עכשיו את כל המשתתפים, אני רואה רק אותי, אני יכול להשתיק את עצמי, אני יכול לשנות את השם, ככה גם משתתפים אחרים. בלחצן הזה אני יכול להשתיק את כולם, פה אני יכול למנוע את ההשתקה של כולם, ופה אני יכול להחליט האם הם יושתקו בכניסה, האם אני מאפשר להם לא להשתיק את עצמם, כרגע זה אני מאפשר להם שהם יוכלו לעשות אנמיוט לעצמם, פה אני מאפשר להם לשנות את השם שלהם, ביצוע שמיעת צליל בכניסה או ביציאה של משתתף, או נעילת פגישה שאף אחד לא יוכל להצטרף. עוד מעט נחזור לזה, פה יש לי צ'אט, אתם רואים שזה גם נמצא פה, פה אני יכול לעשות צ'אט רק לי, רק לכולם או לאחד המשתתפים. אם היה פה עוד משתתף הייתם יכולים לעשות את זה. יש לי פה קובץ אם אני רוצה לשתף או לשלוח דרך הצ'אט, והגדרות של צ'אט, האם המשתתפים יכולים, לא יכולים לדבר עם מישהו, עם אף אחד, האם הם יכולים רק עם המארח. ככה זה משתנה מבחינת האפשרויות, אני בדרך כלל מסומן שהם יכולים לדבר עם כל אחד, וגם בפומבי וגם פרטי. פה זה הלחצן של ההקלטה, אם אני רוצה להקליט, ואז יהיה לי פה סימן של הקלטה. פה זה breakout room, אם אני רוצה לחלק כמה חדרים, נגיד אני מחלק עכשיו לשלושה חדרים, המשתתפים מתחלקים אוטומטית, אני יוצר חדר, אני רואה פה שלושה חדרים, כשהם היו לי כמה משתתפים, כולם היו בעצם, זה היה מתחלק לפי החדרים, אני יוצא ומחזיר את זה כמו שזה. ריאקשן זה כל מיני תגובות, יש לי מחיאת כפיים, אני אראה את זה פה, גם במצלמות של משתתף אני אראה את זה, וגם או לייק אותו דבר. עכשיו בדרך כלל יהיה לי פה, אם יש כמה משתתפים, יהיה לי פה בעצם לחצן שאני יכול לשנות את איך שזה נראה, האם אני יכול לראות את מי שמדבר או אני יכול לראות תמונות של כולם. אם אני רוצה לראות תמונות של כולם, אז יש רקע שחור. ה-Virtual Background הזה, זה בדיוק לשנות את אותו רקע שחור, כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. עכשיו אני עושה Share Screen, אתם רואים שיש לי אפשרות לעשות Share לכל מה שאני רוצה, יש לי אפשרות לשתף את המסך שלי, לוח לבן, אם יש לי פה מצגת אני אוכל לשתף מצגת גם כן. עכשיו אני עושה שיתוף מסך, Share, אתם רואים את המסך שלי, פה יש לכם את המיוט, את הווידאו, אותו דבר כמו שהיה לנו קודם, ניהול משתתפים, ניהול שייר אם אני רוצה ללחוץ על זה ואותו מסך, פה יש לי אם אני רוצה להפסיק את השיתוף, פה אם אני רוצה שהם יוכלו לצייר על המסך, תשימו לב, אני מציע לכם לנסות. אני כרגע מנקה את זה וסוגר את זה. פה יש לי כבר פעם עושה צ'אט, לחלק לחדרים, אם אני רוצה שהמשתתפים לא יוכלו בכלל לתאר על המסך, אני רוצה לראות את השמות שלהם, אלו כל מיני אופציות שאני יכול לעשות. קחו בחשבון דוגמה שאם אני שם מצגת, אז ככה הם גם יכולים לתאר על המצגת. עכשיו בואו נעשה סטופ שייר, הפסקנו עם המסך. עכשיו עוד דבר אחד בשייר,
שימו לב שיש לי פה Advance שאני יכול לעשות שרק לחלק מהמסך, לעשות רק לסאונד של המסך, מאוד מצלמה, או אני יכול לעשות share לפיילס שזה מה שיראו. ואני סוגר כרגע, אני חוזר לאחד המסכים הקודמים. אני מסיים בעצם פגישה לכולם. אני סוגר גם את החלון הזה. ואני רוצה לחזור למסך הראשי. פה אני רוצה לעשות למיטינג. לא למעלה. אני חוזר למיטינג. Schedule a new meeting. אני רוצה לקבוע פגישה חדשה ניסיון, לדוגמה. תראו אם אני רוצה מתי הפגישה, האורך שלה. אם אתם משתמשים בחשבון בחינם, קחו בחשבון שיש הגבלה אם אתם שלושה משתתפים ומעלה של עד 40 דקות. כרגע בגלל המצב, לרוב החשבונות הם פתחו את זה ואין את ההגבלה, אבל עדיין רואים את זה. אם זה חוזר, נגיד אני עושה שחוזר כרגע 7 פעמים, יכול להיות כל יום. אם אני רוצה סיסמה, אני יכול גם לבחור את הסיסמה. הווידאו של מי יהיה פתוח כשנכנסים, במקרה הזה גם שלי וגם של המשתתפים. אודיו, תשימו לב שאלו דברים שראיתי גם קודם, שראיתי בהגדרות ושינינו אותם, להשתתף מן המערך, להשתיק את המשתתפים, לחכות, והאם להקליט את הפגישה בהתחלה, אני משאיר את הדברים האלו. עכשיו שימו לב שאם יש חדר המתנה לדוגמה, אתם כל משתתף צריכים לאשר אותו כל פעם שהוא נכנס, זה לא תמיד נוח, כי אתם תמיד צריכים לראות כמה דברים במקביל. פה אני רואה את כל הדברים, את כל הפרטים, גוגל קלנדר, אאוטלוק או יאו, אם אני רוצה להכניס את זה ליומן שלי. אם אני רוצה להכניס את זה ליומן, זה יפתח עכשיו את גוגל, האם אני רוצה להתחבר או לא. פה אני יכול לראות, ופה הקישור שאני יכול לשלוח להם, או הסיסמה, או ההזמנה. שימו לב שזה נראה ככה בין היתר, בגלל הסיסמה. אם אני עושה פה copy the invitation, אתם רואים פה את כל התאריכים, קישור, ואם הם נכנסים לפי מספר פגישה, כמו שאמרתי לכם פעם נוספת, מתחת לזה יש לכם את הסיסמה. עכשיו אני יוצא מפה, אם אני רוצה להיכנס דרך גם אני יכול לעשות start meeting, או לעשות start meeting מפה. אם אני לא רוצה, אני מוחק עכשיו את הכל, ואם אני עושה recently deleted, אני יכול לראות את כל מה שקבעתי פעם קודמת. ואני יכול להחזיר את זה אם אני רוצה, יש לי עד 7 ימים. עכשיו. מה חשוב לי להראות פה בסטינג ושכחתי להראות, זה יש לי פה גם את הזמנים. אז אמור להיות פה בבייסיק או ב... תשימו לב שעוד בסקייג'ואל כשאתם קובעים את הפגישה, כשאתם תשימו ירושלים, את הזמן של ירושלים, כי בדרך כלל, הנה פה, כי בדרך כלל זה לא עושה את זה. חלק זה נמצא בהגדרות, חלק לא. עוד משהו שחשוב לפני שאנחנו מסיימים, יש הבדלים בגרסאות לפעמים, אז תשימו לב בהגדרות, כך שאם אתם רואים הבדלים קטנים זה לא נורא, המערכת בסך הכל עובדת טוב, כך שאם אתם רואים בעיה שאתם לא שומעים או לא רואים, תשימו לב בהגדרות כמו שראינו בהתחלה בצד שמאל על המיקרופון או על המצלמה. אני חוזר מבחינת השיתוף של המצגת, אתם עושים שיתוף, אם אתם רוצים לשתף מצגת בוחרים רק את המצגת, כמו שראיתם קודם שבחרתי את המסך, ואז אתם יכולים לעבוד איתה עם המשתתפים. תודה רבה, להתראות.